בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו, וחושך על פני תהום, ורוח אלוהים מרחפת על פני המים. ויאמר אלוהים יהי אור, ויהי אור. וירא אלוהים את האור כי טוב, ויבדל אלוהים בין האור ובין החושך. ויקרא אלוהים לאור יום, ולחושך קרא לילה. ויערב ויבוקר יום אחד. ויאמר אלוהים יהי רקיע בתוך המים, ויהי מבדיל בין מים למים. ויעש אלוהים את הרקיע, ויבדל בין המים אשר מתחת לרקיע ובין המים אשר מעל לרקיע. ויכן ויקרא אלוהים לרקיע שמיים, ויערב ויבוקר יום שני. ויאמר אלוהים יקעו המים מתחת השמיים אל מקום אחד, ותראה היבשה. ויכן ויקרא אלוהים ליבשה ארס, ולמקוי המים קרא ימים. וירא אלוהים כי טוב. ויאמר אלוהים תדשא הארץ דשא, עשב מזריע זרע, אספירי עושה פירי למינו, אשר זרעו בו על הארץ. ויכן ותושא הארץ דשא, עשב מזריע זרע למינהו, ועש עושה פירי אשר זרעו בו למינהו. וירא אלוהים כי טוב. וירא ויבוקר יום שלישי. ויאמר אלוהים יהי מאורות ברקיע השמיים, להבדיל בין היום ובין הלילה. והיו לאותות ולמועדים ולימים ושנים, והיו למאורות ברקיע השמיים להאיר על הארץ. ויכן ויעש אלוהים את שני המאורות הגדולים, את המאור הגדול לממשלת היום, ואת המאור הקטול לממשלת הלילה, ואת הכוכבים. ויתן אותם אלוהים ברקיע השמיים להאיר על הארץ, ולמשול ביום ובלילה, ולהבדיל בין האור ובין החושך. וירא אלוהים כי טוב. וירא ויבוקר יום רביעי. ויאמר אלוהים ישרסו המים שרס נפש חיה, ועוף יעופף על הארץ על פני רקיע השמיים. ויברא אלוהים את התנינים הגדולים, ואת כל נפש החיה הרומסת אשר שרסו המים למיניהם, ואת כל עוף כנף למיניהו. וירא אלוהים כי טוב. ויברך אותם אלוהים למות פרו ורבו, מילאו את המים בימים, והעוף ירב בארץ. וירב ויבוקר יום חמישי. ויאמר אלוהים תושא הארץ נפש חיה למינה, בהמה ורמס וחייתו ארץ למינה. ויכן ויעשה אלוהים את חיית הארץ למינה, ואת הבהמה למינה, ואת קודמס האדמה למינהו. וירא אלוהים כי טוב. ויאמר אלוהים נעשה אדם בשלמנו כדמותנו,
וידעו בדרת הים ובעוף השמיים ובבהמה ובכל הארץ כל הרמס הרומס על הארץ ועברה אלוהים את האדם בסלמו בסלם אלוהים ברא אותו זכר ונקבה ברא אותם וברך אותם אלוהים ויאמר להם אלוהים פירו ורבו מילאו את הארץ וחיפשוה ורדו בדרת הים ובעוף השמיים ובכל חיה הרומסת על הארץ ויאמר אלוהים הנה נתתי לכם את כל העשב זורע זרע אשר על פני כל הארץ ואת כל העץ אשר בו פיר יעש זורע זרע לכם יהיה לאוכלה וכל חיית הארץ ולכל עוף השמיים ולכל רומס על הארץ אשר בו נפש חיה את כל ירק עשב לאוכלה ויכן וירא אלוהים את כל אשר עשה והנה טוב מאוד וירא ויבוקר יום השישי ויכולו השמיים והארץ וכל שבעם ויכל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה וישבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה וברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות